על כמה כסף הבן אדם הכי קמצן בעולם שורד. גם אם היה פה בפנים הבטחה לחיי נצח, אני לא משלם לזה 40 שקל. בעונה הראשונה גילינו שטיטינסקי שרד על פחות אבל בעונה השנייה, שפע יששכר עבור לסופר חדש וגדול יותר. שם אמנון עשה את אחת הטעויות הכי גדולות שלו, וכמעט גמר את כל הכסף שלו. אבל אנחנו נתחיל מהפעם הראשונה שראינו אותו בעונה השנייה, ואתם לא תאמינו כמה כסף הוא בזבז. זה יותר גרוע מהקודם. 0 שקל. הוא רק בא לטעימות, ומיד אחרי זה היה צריך ללכת איפה השירותים? מה? שתיתי עכשיו 2 ליטר. איפה השירותים של הסופר? אבל בקטע הבא הוא לגמרי הפתיע אותי עם הקנייה שלו. לבן. אנחנו צריכים להבין שרוב הפעמים שנראה את אמנון, אנחנו נראה גם לבן באותה סצנה, וזה מוסיף את הסכום לשקל 60. אבל זה לא הכל, כי לטיטינסקי נפלו 10 אגורות שלמות, ואז זה קרה. לא לזוז, לא לזוז. המסוע שאב לי את 10 אגורות. הנה, אני רואה אותו. לאן אתם הולכים? אני תקוע פה! הלו, דגנרטים! אבל זה השתלם לו, כי בסוף הוא מצא קשיו בחינם. מה זה? קשיו. אבל קשיו בחינם זה עוד כלום לעומת ההמשך, כי בעונה השנייה יש סיכוי שהוא עשה יותר כסף מאשר שהוא בזבז. אבל את זה כבר נראה בהמשך הסרטון. ואם אנחנו כבר מדברים על דברים בחינם, בפעם הבאה שראינו את אמנון זה כשהסופר החליט להתנסות עם דוכני אוכל חדשים. הנה התחלנו. ומי לא עם אמנון שיבוא מיד לנסות כל דבר שיש בחינם. ואחרי שהוא שיגע קצת את אסתי, מה זה עולה? זה לפי קופסה. גדול זה 50, בינוני 30, קטן 20. תראי לי את הגדול, את הבינוני, את הקטן. תראי לי שוב את הבינוני, ושוב את הקטן. תצמידי אותו לגדול, רוצה לראות. תרחיקי. אוקיי, תצמידי. תרחיקי. אתה רוצה או לא? הוא החליט מן הסתם לקחת את הקופסה הקטנה ב-20 שקל, שזה מוסיף את הסכום הכולל ל-21 שקלים ו-60 אגורות. אבל הכמות שאמנון נעמיס בקופסה הקטנה, אין לי מה להגיד. אין לכם את הפקק הגדול הזה? כמו של מילשק? לא. אבל הקטע הבא, הכמות כסף שהוא הוציא היא פשוט הזויה. 3.20. כן, מה מפתיע? הוא עוד פעם קנה לבן, אבל לא אחד, 2 לבן. ובנוסף לזה הוא שם לב לשלט שהסתתר. ואמנון ראה את זה קצת באיחור אחרי שאמר אמנון טיטינסקי לא חוגג פורים, ובטח ובטח שלא מתחפש. לא נכון, דווקא אתה, בחור עולץ ומרים כמוך, מתפלה. אבל הוא לא נכנע. הוא חזר מחופש, ולא פעם אחת, אלא פעמיים. ואז כמובן זכה במה שמגיע לו. והשני לבן שלו הוסיפו את הסכום ל-24 שקלים ו-80 אגורות. ויום אחרי זה הוא חזר לסופר ובזבז יותר כסף ממה שידענו שיש לו בכלל. היי, בוקר ונעימים גברת יצחקי. את תרצי להתנסות בליין הסופר פוד החדש שלנו? חינם עם כסף. שפע יששכר החליטו להתנסות במשהו חדש ובריא. סופר פוד. ומן הסתם, איך שאמנון שמע חינם... מה אמרת? להתנסות. לא, אחרי. ליין הסופר פוד החדש? אחרי זה. חינם עם כסף? סליחה, הוא פנה אליי. גברת, את רואה שאנחנו באמצע, כן? גועל נפש. ונראה שהסופר פוד ממש עזר לאמנון, והוא חזר יום אחרי להגיד לרמזי אתה נראה ממש טוב. לא רק נראה, גם מרגיש רמזול, הכל עבר. האפטות, הגרדת, הצריבה, כל פעם שהייתי נותן לי שתן. מצבך מוטב, כן, העניין עבר. והכל בזכותך רמזול, הכל בזכותך ובזכות השובי דובי. אתה מתכוון לגוג'י ברי? גוג'י, מה זה משנה העניין כשהכל עבר? מה זה, איפה העמדה? העמדה של הסופר פוד. אני צריך שתמלא לי את המצברים. בטח, בוא אחריי, אמנון, בוא. תראי מר אמנון, העניין הוא כזה. מבצע היכרות של הסופר פוד שכלל בתוכו את הדוגמיות חינם, כן? כן. הסתיים אמש. אבל אל חשש, כל המוצרים שהיו בתוך הדוגמיות נמצאים ממש כאן, ותוכל לרכוש אותם במחיר שווה לכל נפש. אבל אז כששמע שהדוגמיות נגמרו וצריך לקנות את המוצר עצמו, הוא לא כל כך אהב את זה. שזה עולה 40 שקל. 39.90. אתם רוצים שאני אשלם 40 שקל על צימוקים? זה נראה לך הגיוני? מה זה 39.90 לעומת בריאותך התקינה? גם אם היה פה בפנים הבטחה לחיי נצח, אני לא משלם לזה 40 שקל. אבל לא הייתה לו כל כך ברירה, והוא חזר לקנות את הג'ובי דובי שלו. והזוכה בפרצוף המבאס של 2019 הוא... אמנון פאקינג טיטינסקי! מה אתה רוצה? קדימה, שחררי אותי. לא נכון, אתה צוחק עליי. אתה בטוח זה 40 שקל. כל 2019 לא הוצאת את הסכום הזה. את מספרת לי? זה בזבזן, איזה לארג'. מה, מאמי, קשה? קשה להיפרד, שחרר. יבוא עוד אחד. אולי לא בדיוק זה, אבל יבוא, אני מבטיחה לך. תפריד ככה, אתה רואה את הבוהן ואת האצבע, אתה פשוט תפריד אותם ככה.
יופי. וזה מוסיף את הסכום הכולל ל-64 שקלים ו70 אגורות. אבל אחרי כל כך הרבה כסף שהוא הוציא, הוא צריך לקבל קצת בחזרה מהסופר. אז בפעם הבאה שראינו את אמנון, הוא לא קנה משהו, אלא ניסה להחזיר מוצר, ולא סתם מוצר רגיל. מה קרה? תגידי לי, את מגיע לקופה לקוח נורמטיבי, כן? מגיע. מבקש להחזיר מוצר שנקנה ממש פה. מבקש, כן. האם הקופאית הקסומה צריכה לאפשר לו להחזיר את המוצר? כן או לא? כן, אמנון, התשובה היא כן. תשאלי אותו איזה מוצר הוא רוצה להחזיר. איזה מוצר אתה רוצה להחזיר, אמנון? בבקשה. זה ריק. את השקיות! את השקיות הוא רוצה להחזיר! אמרת מוצר. שילמתי על זה ממיטב כספי. 10 אגורות יחידה. כל הוויכוח הזה הוא על 40 אגורות. אני באמת... מה את עושה? מה את עושה? את לא מחזירה לו. לא, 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 לא. זה בסך הכל חצי שקל. לא, זה לא החצי שקל, זה הפרינציפ. די. אמנון, תודה רבה. שיהיה לך יום נעים. תודה. שיהיה לך יום קסום היום, כן? איזה חמודים הם, אמנם אמנון עשה פה חצי שקל, אבל הקטע הבא הוא עשה קצת יותר ממה שהוא ציפה. אז אמנון בא לעוד יום רגיל בסופר לקנות לבן, מגיע לקופה ומשלם ל-ST. זה 50 ו100. אתה ראית את זה? נתתי לה שטר של 50, והיא החזירה לי עודף, כאילו נתתי לה 100. עשיתי 50 שקל ככה בלי להתאמץ. לא כמו לגנוב, אמנון. לגנוב? למה, אני איימתי עליהם אקדח? מה? היא נתן לי את השטר הזה על דעת עצמה. חוץ מזה הם גנבו ממני קודם. ב-2013, 10 אגורות נפל לי לביוב. אתה חושב שמישהו ניסה לעזור לי? קדחת. זה גנבה. והלבן שלו הוסיף עוד שקל 60, שזה מביא את הסכום הכולל ל-66 שקלים ו30 אגורות. אבל גם מביא את הסכום כסף שהוא עשה ל-50 שקלים ו50 אגורות. אבל זה לא נגמר פה. רגע, חכה רגע. בוא רגע, אמנון. יש בעיה? לא הצעתי לך את המבצעים של הקופה. אין צורך, תודה. אמנון, נראה לי שהתבלבלתי. הצבי ישראל על במותיך חלל. איך נפלו 50 שקל? נראה לי שעשיתי לך טעות בחשבון. ברגעים האלה, מה שהכי חשוב זה לשחק אותה קול. תביא את הלבן שלקחת. ועם כל הכסף שהוא עשה בקטע האחרון, הוא יכל להרשות לעצמו סוף סוף דורדורנט. כן, דורדורנט, טיטינסקי, אנחנו לא נעשה את הקטע הזה עוד. אמנון טיטינסקי, דורדורנט, טיטינסקי, אמנון, דורדורנט, טיטינסקי. אבל בסוף הסתבר לו שהוא לא קנה דורדורנט, אלא משהו קצת אחר. קדימה, אין לי את כל היום. עשי לי ביטול על הקוטל ג'וקים הזה. למה? מה הבעיה? באתי לקלוט את הדורדורנט שלי, ובגלל הבלבוליה שעשיתם, בטעות לקחתי את זה. אז תשתמש בזה. כמה יותר גרוע זה יכול להיות מהריח שלך? מצטער, אין לי ג'וקים בבית. תפתח את החלון, יבואו מהריח. ובסוף הוא לא הצליח להחזיר את זה, מה שמוסיף את הסכום ל-84 שקלים ו20 אגורות. שזה כבר מתקרב לסכום שהוא בזבז בעונה הראשונה, אבל בקטע הבא, פעם ראשונה שאמנון מתעצבן ואני סוג של בצד שלו. אמנון החליט להתפרע קצת ולהתפנק בסודה קרה. מה קרה? בבקשה, מגיע לפה לקוח. לגיטימי, כן? כן. רוצה לקנות סודה, בעלות של 4.90. אוקיי. דבר גניבה, מגיע לקופה, פתאום הוקוס פוקוס, המחיר קופץ ל5.90. זה סודה מהמקרר, זה עוד שקל. מה אכפת לי? איפה הוא שרץ לפני שבאתי? לא, אני פשוט לא מאמין, ואם אני לוקח את החלב הזה, כן? שמישהו שכח אותו פה מחוץ למקרר, תעשו לי עליו הנחה? לא, זה לא אותו דבר. כשנוח לך המקרר שווה כסף, כשזה בא לטובתי, פתאום, לך קיבינימט! אין בעיה. גם המטבע הזה היה בקירור. עכשיו הוא שווה 6 שקלים. את מבינה מה אני עוברת פה? הוואוויווה הזה מגיע וחושב שאנחנו באמת נוותר לו כל פעם על שקל. תעשי לו את זה ב-4.90.
ובסוף הוא לא שתה את הסודה בכלל, אבל זה כן הוסיף לו עוד 4.90 לסכום. ובקטע הבא, אני אחסוך לכם ופשוט אגיד לכם שהוא קנה עוד פעם לבן בשקל 60, אבל הפעם לא יצא לו כל כך לאכול אותו, שזה מביא את הסכום הכולל ל-90 שקלים ו-60 אגורות. ועכשיו נלמד משהו מפתיע על אמנון. אמנם הוא לא חוגג פורים, לא קונה בעונה, אבל הוא כן חוגג פסח. בקטע הבא, אמנון בא לקנות שוקולד צ'יפס כדי שאמא שלו תכין לו עוגיות פסח. גם אופה וגם לא יפה. חי, חו. ובגלל שזה פסח, קבלי גם חככה. תודה, קיבלתי, איזה יופי, אני ארשום את זה, נחמד. תרשמי. שוקולד צ'יפ, אתה יודע שזה במבצע? אתה קונה 2 ואחד חינם. חינם? אין איפה? כסף, כן, זוזו, נו. במגרש לשוקולדים. זה היה האחרון בכלל. אתם במבצע השקר שלכם. מה האחרון? אחרון, כמו אתה הפעיל במוח שלך. אחרון. קדימה, תעבירי. אני צריך להתאמן על מה נשתנה. וואי. מה עכשיו? אני רואה, הברקוד לא תקין, זה לא עובד, משהו פה לא בסדר. תעשי קרוב. תעזוב. תעשי קרוב, את עושה רחוק. הנה, בבקשה, אני לא עושה רחוק, אני ממש קרובה. תגידי, את צוחקת עליי? אני מה פתאום צוחקת עליך? תביא לי את זה. לא, אתה לא יכול. לא. זה שטח סטרילי, אין לך סיווג ביטחוני, בשמחה הייתי מאשרת לך. אוי, נו באמת. מצטערת, אתה ואמא תסתפקו במשהו אחר. סורי. הנה, אני רוצה להביא את זה. לא. תגיד לי מה, אתה משוגע? הנה. תראה מה עשית! כל השנה אני מחכה לעוגיות פסח של אמא. אמנון קצת התפרע והוסיף לסכום עוד 16.90, שזה מביא את הסכום הכולל ל-107 שקלים ו-60 אגורות. אמנון בזבז יותר מ-100 שקל, שזה כבר יותר מהעונה הראשונה, אבל הוא גם עשה לא קצת כסף בעונה הזאת. ובקטע הבא, הוא לא כל כך בזבז, אלא ניסה לעשות עוד פעם כמה שקלים על הסופר. הוא ניסה להחזיר שקיות עוד פעם. לא נראה לי הוא למד מהפעם האחרונה שלו. זיכוי במזומן בבקשה, תודה. בוקר טוב, טיטינסקי. מה את עושה פה? התגעגעתי, אז באתי. גם אתה התגעגעת אליי? זיכוי במזומן בבקשה. קניתי את השקיות האלה פה ואני לא מרוצה מהם. זה בסדר, עושים לי את זה תמיד, המנהלת אישרה. איך אומרים, אם המנהלת אישרה, אז המנהלת אישרה. מה זה, מה את עושה? זה נקרא אצלנו בקרת איכות. לבדוק שלא נפגמה איכותה. זהו. בבקשה. מה עכשיו? וואו, מה? תכף, הכל יהיה ברור. תגידי, זה הכרחי כל ה... שבת, שלום. מה את עושה? תגידי, את השתגעת לגמרי! את השתגעת! זה אוסף פרטי! מים! הצילו! המים ממני. עזרו לי! נגמר הבורדל, חמוד! The sheriff is back in town! וגם הפעם זה לא כל כך עבד לו, מה שמביא את הסכום הכולל שהוא בזבז בעונה השנייה ל-107 שקלים ו-60 אגורות, אבל לעומת זאת הוא גם עשה 50 שקלים ו-50 אגורות. אז לדעתכם זה אומר שהוא בזבז יותר או פחות מהעונה הראשונה? תגידו לי בתגובות, וגם אל תשכחו, חברים, נרשמים לקופה עצמאית.